אתה שומר הראש שלי? תעזוב את אדריאן, עכשיו ומיד! עצור! אני זה שרצית, תעזוב אותם בשקט! גויזלה, השלמת את החלק הראשון של משימתך. עכשיו, אל תעזוב את אדריאן, לא לפני שהחיפושית והחתול השחור יבואו להציל אותו! אדריאן, אני בא להציל אותך! אדריאן, צריך אותי. טיקי, נקודות! תוריד את אדריאן! עכשיו ומיד! תוריד את אדריאן! עכשיו ומיד! תשחרר אותו! חיפושית! היא לבד! אם אדריאן הוא החתול השחור, אז הוא יצטרך לשנות צורה כדי לעזור לה! גויזילה, תקוף את החיפושית! אין טעם, הוא חזק מדי! החתול השחור, איפה אתה? אני ממש צריכה את העזרה שלך מהר, אני במגדל מון פרנס! מהמזל! הליקופטר? זה באמת לא זמן טוב לשחק. מצוין, עכשיו קח את המופלא של החיפושית בזמן שנחכה לחתול השחור. אני כל כך מצטער, חיפושית. אל תדאג, תן לי לנסות לתמרן את הדבר הזה. תחזיר את החיפושית! תחזיק מעמד! עזוב את אדריאן, עכשיו! קפוץ אדריאן, מהר! אתה חייב לסמוך עליי! תמיד! לא! לא! בשביל הצורה בקרב אותנו לסיים כמו הרמת זיקה של כמה בן! אני לא יכול, פלאג! לא ככה בגלוי! אני בטוח שלחיפושית יש תוכנית, אני סומך עליה! אל תפחד, אדריאן! אני הולך לתפוס אותך! אם אכן אתה החתול השחור, אז תשנה צורה, בן! בבקשה! קדימה, בן! חתול שחור, הצילו! עזור את החיפושית! כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.